con un po' di buca e in buona compagnia non c'è cosa migliore della botarga. Shalom Bramli ci insegna a farcela da soli a casa, visto che costa molto cara. זאת תקופה שיש את הביצים בתוך הדגים. דצמבר, ינואר. אחר כך אין יותר, כל השנה. אנחנו רואים שם ביצים של בורי טריים של יום אחד, של אתמול. זה מים עם מלח מוכן. עכשיו סובלים את הביצים בפנים במשך שעה. הנה, שמים את הביצים במים, במלח. עוד יחוד. כן, אין תמיד כאלה. ככה מוכרים אותו היום ב-120. עוד שבוע שיהיה יותר, ימכרו אותו ב-100. והייבוש בדרך כלל מאבד במשקלו בערך 40%. אחרי שעה במים מלוחים, שמים אותם על הקרש לייבוש. מסדרים אותם. מכסים אותם מרשת, שהזבובים לא יבואו. וכל יום להפוך אותם עד שיתייבשו לגמרי. ככה נראים הביצים אחרי 4-5 ימים של ייבוש. יש שעבה מיוחדת שמוכרים אותה בחנות ביפו תל אביב, מיוחדת לביצים. זה לא של הנרות, לא. אז שמים בקערה, מה שנקרא בניו מריה. אתה מכיר את זה? זה נקרא בניו מריה, שמים קערה ומשהו לתוך מים. וכשהשעבה נמסת, שמים את ה... טובלים את הביצים. אני מורח אותם בשמן לפני שטובל בשעבה, ככה שרוצים לאכול, השעבה מתפרקת לבד. לא צריך לקלף. נופלת לבד. תראה פעם שנייה. פעם שלישית לא ירוד יותר את הביצה. עכשיו העונה, אני קונה כמות גדולה, מקפיא אותם, ובמשך השנה אני מוצא כל שבוע, כל שבועיים, כמות שאני צריך בשבילי אל החברים שלי, וככה יש לי ביצים מוכנים לכל השנה. לאלה שקונים בחוץ לארץ, בצרפת עושים את הבוטרגה עם שעבה, ובאיטליה עושים את הבוטרגה בוואקום. השעבה יותר טובה לביצים מהוואקום. הוואקום שאתה חותך מתייבש. השעבה מתייבש רק תחזית, וכל השאר נשאר טוב.